שלום לכולם, היום אני ליאון וכאן אמיר, תגיד שלום. היי. היום אנחנו עומדים להראות לכם באיך משחקים באייפיקסל במשחק שקוראים לו מגה וולס. טוב, אני נכנס לשרת. אמיר, אתה כבר שם? כן. טוב. אני מחכה שזה יתחבר לי. אני מוכן לעשות פארטי, לפתוח לך פארטי. טוב. כאילו זה שאתה צריך לאשר, אוקיי? רק רגע, אין לי אינטרנט מספיק חזק, אני חייב לבדוק משהו. ננסה לרענן. לא נורא. אני מקווה שזה יעבוד. הנה, זה אמור לעבוד לי עכשיו. טוב, אפשר להגיד שאני גם שם. תאשר. אמיר, אני חייב לבחור קיט. בסדר, תבחר מה שבא לך. תבחר זומבי. אוקיי, אני אבחר את הזומבי. טוב, אני מאשר. הנה, השארתי. בחרת זומבי? כן, בחרתי זומבי. אמיר, אתה יודע משהו? יהיו לי עכשיו קצת לאגים, כי אין לי אינטרנט כזה חזק. מה, אתה שגר כחול. כחול, אני בכחול. אמיר, איפה אתה? תבוא לפינת החדר, אני אראה אותך בשם. יש לי קצת לאגים. אני בכחול. אמיר, תבוא לקצה החדר. איפה אתה? לא משנה. הנה אתה. הנה אתה, מה קורה? טוב, רגע. תתכונן. יש לי בת. אני סטיב? לא, אתה לא, אני לא רואה אותך סטיב. אוי, אני עדיין לא... אני עכשיו סטיב. אמיר, הנה אתה. אמיר, חכה לי. הנה אתה. טוב, בוא נלך לחצוב. רגע, ליאון. חכה לי. בוא'נה, אתה בינתיים יכול לספר לחברים שלנו מה. טוב, לי יש דיימונד צ'סטפלייט. אני יודע. אמיר, יש שאלה, אם אני משפר... אמיר, אם אני משפר את הזומבי לרמה הבאה, מה אני מקבל? נו, נכון שהזומבי שלי ברמה 3, שיש לי מגינים מחושפים כבר? ואם אני משפר אותם עוד פעם? אם המגינים מדיימונד זה רק באחרון. לא, מה אני אקבל אם אני אשפר אותו עוד פעם? לא זוכר, טוב. הצגתי איירון בלוק. איירון בלוק? כן. יש לך מזל. למה? בוא'נה, אני חייב לחצוב את הדיימונד. גם אני חייב לחצוב. לפחות יש לי חולצה, זה החולצה הכי לוקחת הרבה, נכון? מה זאת אומרת? היא לוקחת הכי הרבה איירון ליצור את המגנים. אני לא צריך. אני גם לא צריך. יותר טוב. טוב, אני אכין. טוב. הכנתי מכנס. אתה צריך חרב ממתכת? כן, אבל אמיר, בוא הנה. תוכל להשיג לי עצים לקרפטינג? הנה, מצאתי לעצמי עצים לקרפטינג. זה אני שמתי אותם. טוב, קח את זה, ליאון, קח ליאון. זה מה שנשאר לי. קח, איירון, יש פה איירון על הרצפה, תקח. איפה? תודה. טוב, אני אכין את החרב. בוא'נה, אני דווקא איתי כאן. צופים, תראו. מה? ליאון, תראה לי. בוא'נה, יש לי... מה? עכשיו אני שומע אותך. תראה אלוהים. תראה לו כפי. בוא'נה. טוב, הכנתי לעצמי את החרב. תראה לו כפים את זה. מה? פיקקס. יפה. אמת? גם הקיט שלך? לא. קניתי. קנית? לא, בקוינס, בכסף של המשחק. אז זה טוב, אני שם את זה. אתה יכול גם. אמיר, אני מקווה שזה יספיק לי זמן לבשל את כל זה. אני רק מפעיל מכנסיים תמיד. יהיה לך לתמיד מחושב? מה? יהיה לך לתמיד מחושב? מה, הפיקקס. כן. איך אני קונה? אני אסביר לך עוד מעט, אחרי הסופן. אוקיי, תראה. אין לי כלום. לא. הנה אני.
דודסון וסטיב. אני רואה אותך בראש של זומבי. כל השאר הסקים. ליאון, איך אני נראה ברגיל? אני נראה כמו סטיב? אני עכשיו... מישהו גונב לך את הקרפטינג, אמיר. תיקח לו. בוא, תחסום פה. אמיר, תחסום אותו בזמן שאני מכין לעצמי את המגנים. תביא. זה הקרפטינג שלי, למה אתה נותן לי? בוא נביא לו פה. אחי. לא משנה, אני בעצמי אצור לנו קרפטינג, טוב? הנה, הבאתי לו. הוא לא כזה, זה לא משנה. אמיר, הנה. יצרתי לנו. עכשיו אני צריך לחכות לעוד מתכת, לעוד 7. אמיר, אני רוצה שפעם נתקוף, טוב? אתה ווידרים? כן. יאללה. אתה יכול להביא לי רק 4 איירון? 4 איירון, אני אביא לך מהמכונה. טוב, יש לי בינתיים 2. אוי. לקחת? מה? כן. ו... מה, פחדת? הנה, הילד הזה, אל תזרוק לי. עכשיו הנה, יש לי עוד 2. לזרוק? כן. טוב, עכשיו אני צריך רק עוד 7. אני כותב לך. 2, 3, עוד, תבא. 2, יש לי 2 משלך. תוכל להביא לי? תודה. ואני שם לך בתנור עוד. בוא נעוד 2 ואני הכנתי לעצמי את כל מה שאני צריך. אתה צריך עוד פחם. יאללה, יש עוד 4 דקות, אנחנו יכולים להתארגן. רגע, בוא נראה, אנחנו בקבוצה כחולה, נכון? יש לי אינטרנט די חלש. מה? רק רגע, הנה, עכשיו אני מכין לעצמי מכנסיים. יש לך איירון מיותר במקרה? אני בזבזתי את הכל בשביל להכין מגנים וחרב. טוב, את החרב אתה נתת לי את האיירון. הנה, אני מוכן. אני יכולה לקראת את כל האיירון שיש פה? תיקח, לא אכפת לי עכשיו. יש לי את כל מה שאני צריך. טוב, בוא נעלה. תעלה אתה. אמיר, אני עולה איתך, אנחנו עובדים בצוות ביחד עכשיו. אוקיי. אז אני לא עולה עד שהאיירון לא מוכן. עוד 2 איירון. אמיר, עוד 3 דקות מתחיל. אני חושבת שזה מספיק זמן. הוא עושה איתך עתיב. אתה בא? רגע, עוד 1. אמיר, אתה יכול לשפר מג זומבי למעלה? לא. לא, אני יכול לשמר גם את כל שאר הדברים. יש 5 שורות, אני שפרתי מקס את הרביעי. אמיר, חכה לי, אתה יותר מדי זריז. אני לא מבין למה עשו את המפה הזאת ככה. זה קוראים לזה סיטי, זה עיר. כן, אבל אפשר ליפול ממנה בקלות. לא בסדר. אני מצאתי דרך עלייה. איפה אתה? אמיר, תתקרב יותר למקום איפה שהווידר נמצא, כי אז יהיה לך יותר קל לפגוש אותי. אתה למעלה כבר? אתה רוצה לשמור על הווידר? הנה אתה, עצור. אתה רוצה לשמור על הווידר? לא, אנחנו הולכים לתקוף הפעם. תביא! גנבתי לו 2 חולצות ו4 איירון. מה? חפרו כאן בור מלכודת. ראיתי, בוא. אני אזרוק לו, שיהיה לו. טוב. וואט. זה החומה כבר. אמיר, בוא כנס. זה כבר החומה כאן. בוא, אמיר, אל תרוס את הכיף. בוא. אמיר! בניתי לנו גשר, בוא. זה החומה כבר. הוא איתנו בטים, ליאון. הוא שלח לי חברות, כאילו, עם פרנדס.
בוא נראה אם גלי הווי-פיי שלי התחזקו. לא, עדיין לא. אמיר, תראה מה הם עושים לנו. אמיר, סתכל עליי רגע. סתכל. אני מדבר איתו באנגלית. סבבה. הוא מדבר איתך אנגלית? כן, דיבר. טוב, אמיר, אבל אתה בא איתי, תקשיב. איזה קבוצה יותר קרובה אלינו? בוא נבדוק. אני הולך עם הילד הזה. מקס אנדרמן. אמיר, חכה לי. אמיר! תסתכל עליי. אנחנו הולכים לשם, לקבוצה ששם, טוב? ילדים, אם אתם רואים אצלי שיש הרבה באגים, אל תתייחסו כל כך אליהם. אמיר, אתה תפסת את זה? לא, בן אבי, תביא, הבן בליעל. אמיר, יש לך חולצה יותר טובה. גיב! בן בליעל. טוב, אמיר, תתכונן. עזוב אותו. זה ירובריין, רמה 1. אמיר! יאללה, בוא, תשתה שיקויים ירוק. אין לי. לא עכשיו. יש לך? אין לי. לי יש 2. אמיר, אם אני משפר את הזומבי לרמה הבאה, אני מקבל שיקוי? נראה לי. אני, תבדוק, אתה תבדוק. יאללה, אנחנו יוצאים. זה עצובים. נו, בוא נלך. למה אתה תקוע שם? יש לי באג. בוא, לפה. אמיר, חכה לי. יאללה, בוא. תוקפים. אני אמות. כל כך אני אמות. אוי, אמיר, תחזור לי לחצוב, אנחנו... לירה, אני נותן לך חיים. בוא. יאללה, 3, 4, יאללה, בוא מהר. לך תמות. הרגו אותי. אותי הרגו. מה? אמיר, אני הולך לתקוף עוד פעם את הווידר הזה. בוא'נה, שונא אותם, הם תמיד חוסמים לי את המעבר. תגידו לאליון? באמת, יש מקס אנדרמן שפלש אליי. אמיר, אני הולך להגן על הווידר שלנו, גם אתה תבוא, טוב? אני הולך להגן על הווידר, גם אתה בא. למה אני? אמרת שאתה רוצה להיות איתי, אז בוא. אם אתה לא רוצה, לא נורא. אני בא. אוי, לא. אנחנו הכי מפסידים, הקבוצה שלנו הכי מפסידה. תסתכל, אנחנו הכי מפסידים. לא עכשיו. האמת היא, אני הולך לתקוף את הווידרים האחרים. תקשיב, אתה יכול להנמיך את הווליום? את שלי? אין בעיה, הנה, אלמחתי. אמיר, אני הולך לתקוף את הווידרים שלהם, כי אז אנחנו יכולים לנצח. אני הולך לתקוף את הווידר של האדומים, עכשיו יש לנו המון סיכויים. ותקשיבו, צופים. אני ולון משחקים במשחק שנקרא... מגה וולס. לא, משהו אחר, לא מיינקראפט. לא מאמין, הוא הרג אותי. מי הרג אותך? אמיר, אתה איתי בחדר הזה. טוב, תלך לתקוף את הווידר הירוק. יש לי באג. שמתי לב, אתה תקוע במקום. מי? אתה תקוע במקום, אני ראיתי. איפה הווידר של הירוקים?
שם, דווקא שם. הרגו את הווידר, אבל עכשיו אני תוקף את הצהובים. הרגו את הווידר של הירוקים, רק הווידר שלנו הוא הווידר של הצהובים חי. אמיר, אני תוקף! טוב, יש לי רק עוד הזדמנות אחרונה. הווידר שלנו בטוח מת. עוד מעט. בוא'נה, אני אכין לעצמי חרב מדיימונד. מה? לא, פשוט אני לא רוצה להפסיד. איך אתה דחן עצמך חרב מדיימונד למי אין לך דיימונד? סליחה, התכוונתי חרב מברזל. אני פשוט אנסה כמה שיותר לשרוד, כדי שאוכל לקבל אותה. אוי לא, הווידר שלנו הכי מת. יאללה, אתה מקבל מהקיט של חרב מעץ? כן, לצערי. עכשיו נראה גם כאן. אני קיבלתי פעם חרב מעץ, זה כל כך מעצבן. טוב, קיבלתי את מה שרציתי. פאק. לא נורא, לא נורא, אני אמצא מקלות. אתה זוכר איזה צחוקים עשינו פעם בסקייפ? כן. טוב, אני חייב להכין עכשיו את החרב. אתה מחמם? לא, אני חיממתי כבר. טוב. עכשיו אני עולה להילחם. אני פשוט הייתי במערה, שם היו גם קרפטינגים. אני מקווה שלא הרגו את הווידר. אוקיי, עכשיו לתקוף את הווידר של הצהובים. אוי לא. בוא'נה, יש מישהו... פאק. הורגים אותי. אני יודע, הם הרגו אותי. טוב. אמיר, אתה בא לעזור? או שאתה עדיין תקוע? תקוע. אין אפילו קיל אחד. מה, אין לך אפילו הריגה אחת? כן, כמה לך יש? 2. לא... אמיר, מה? זה כולה 2, אני חלש. לא הרגו אותנו, סברק. הרגו לנו את הווידר? כן. או איפה שנוצרים. לא, אני עכשיו בקרוב לווידר. הרגים אותי. בוא'נה, אני שונא את השומרים האלה, הם טובים. זהו, אני כבר לא יכול לשחק. אני אתצפת עליך אם אתה יכול לשחק. תצפת. אתה משחק? כן. לך תקוף את הווידר, אני אשתגר אליך. טוב, איפה אתה? אמיר, איפה אתה, אמיר? השם שלי זה לא אמיר, השם שלי זה אמיר דפרום. אני יודע. אבל אני לא רואה אותך בתרשימים. רק רגע, בכחול. הנה. אתה? מה? איך הוא נראה הסקין שלך? הורגים אותי?
אמיר, אתה בכלל לא במשחק. אתה בכלל לא במשחק. טוב, ליאון, אתה בא להתחיל עוד מעט משחק חדש של משהו אחר? באיזה קבוצה אתה? באיזה קבוצה אתה? נגמר לי סוף סוף הבאג, אבל אני לא רואה איפה אני. אמיר, אתה בכלל במשחק לפי שאני רואה. אני אפילו לא רואה את התמונה של הסקין שלך. תמונה של הסקין שלך. בואנה. בינתיים תתחיל משחק בטין טירן. אתה בטוח? בואנה! כוס עמק. אני לא מאמין, אני לא יודע, חשבתי על זה, אבל אנחנו נעשה את זה כדי שנוכל לשרוד בפעם הבאה. במשחק הבא שלו במגה וולס אנחנו נעשה את זה. אנחנו נעשה את זה דחוף, אנחנו נצטרך הרבה בלוקים בשביל זה. משהו. לא. אתה תבנה מגדל מהרבה בלוקים. לא, בכלל, מגדל שאי אפשר לפגוע בך, אני רואה. אפשר לפגוע בי. אפשר לעלות אליי. אני מצאתי רגע רמאים שהם איכשהו בצ'יט, איכשהו עלו לבניין. אין אפילו מדרגות, אין אפילו סולם, אין אפילו בלוקים שהם עלו עליהם. בואנה, הם עושים. אני אגיד לך למה להראות חפלי? כי זה הוציא אותי מהאייפיקסל. הוציא אותך מהאייפיקסל, אז גם אני אלך. לאיפה? אני אלך הפעם לטיין טירן. חכה, אתה עדיין אצלי בפרטי. מה? קיצור חכה. בואנה, זה משחק די מתיש, חברים. נעשה משחק אחד בטין טירן וסיים את הפרק? כן, אבל אמיר, אני רוצה שגם אתה תהיה בטיין טירן. אמיר, תספר להם על הקלאש אוף קלאנס. מה? תספר להם קצת על הקלאש אוף קלאנס. קלאש אוף קלאנס זה משחק שאנחנו משחקים בו. יש לנו קלאנס, מי שרוצה שיבקש מאיתנו בתגובות. אני רוצה וויזרדס? כן. ועוד משהו, אם אתם רוצים להיכנס לקלאנס שלנו, קוראים לו דה מיינקראפט. אנחנו נכתוב לך כמה. באיזה קבוצה, אמיר? ולאיזה קבוצה להיכנס? אדום. יופי. לא, כחול. כמה כחול? כן. אני גם. טוב, אמיר, אל תבנה את המבצר הקרח. תבנה, אני רוצה לעשות לך צחוקים. מה? תבנה מבצר קרח, אני רוצה לעשות לך צחוקים. אני אבנה. אתה לוקח את אני לקחתי את הזה, מקל בלייז. בלייז רוד. אני ולאם עשינו תמיד צחוקים? נכון. שאני כזה, ואני בונה מבצר עם מה שהוא בחר, אני פשוט מפוצץ לו את העסק. זהו, אני בונה את זה עם תספר להם מה כל דבר עושה. הבלייז רוד? טוב, אני אראה לכם. אז זה המקל הבלייז הזה, זה יורה כדור אש כזה. כן. ואם אתם בוחרים את המהדר מברזל, זה עושה ניצוצות ומפוצץ משהו שיותר מקרוב. זה עושה קרח, זה מה שחבר שלי לקח. זה יורה ראשי שטן השול, אבל את העצם אני אף פעם לא ניסיתי. אני אסביר להם מה זה עצם. העצם זה לוקח לך בערך 2.5 מהחיים, ואם אתה לוחץ מכה שני, זה זורק עליך שקורה ריפוי. חר של קיט. וגם
אמיר, מה זאת אומרת? יואו, אני שונא את המפה הזאת. זה מפת הג'ונגל הזאת. אוי, נכון. אז תקשיבו, המהדר מהעלון הוא גם בונה דברים גם, ואם אתה יורה איתו, אז במשהו פוגע זה הופך את זה, כן. יש לי משהו להגיד לצופים. אם אתם רוצים לשחק בשרת הזה שקוראים לו במקרה היי פיקסל, אתם תצטרכו מיינקראפט מקורי. וצריך לקנות את זה, אם אתם לא יודעים. ואנחנו ניתן לכם את הכתובת בדיסקריפשן. כן, זה יהיה. וגם אם אתם לא יודעים איך לקנות, אנחנו יכולים רק להביא לכם את השם של האתר. לא, אנחנו יכולים לעשות סרטון הדרכה על זה גם. כן, אנחנו יכולים, אבל זה יהיה בפרק הבא, או הפרק אחרי הבא. בסדר. אז וגם מי שרוצה לשחק איתנו, שפשוט יכתוב בתגובות את השם שלו במיינקראפט, וגם ונדבר איתו בסקייפ. יש דווקא משהו מוזר. הסקין שלי, כמו שאתם רואים, הוא כזה, אבל התמונה של הערוץ שלי זה הסקין הקודם שלי, אז אל תחשבו שאני מעתיק ממישהו. כי אני יצרתי סקין חדש, כי הסקין הקודם עשה לי בעיות. כן, היה לו את הידיים סקין בגזנים. כן, ראו לי את הידיים. הופה. אמיר. בוא. אוקיי. אמיר, חכה. אוי, לא, סתם. זה. רק איך משחקים בזה. ככה, אתה יורה. מה אנחנו ככה? אמיר, תשתגר. תשתגר למגדל האדום. אופה, בוא. אל תקפוץ כבר. אוי, יש לי מזל. אמיר, אני ארוס לך את העסק. אתה יורד למטה. לא, תרד למטה. אבל הכדור האש לא הגיעו אליך. טוב, יש לי טקטיקה איך להגיע אליך מלמטה. לא יודע, נפלתי? ככה. הגעתי. לא, די, יש לי די. אמיר, אתה מרחף באוויר. אתה באמת מרחף באוויר, אני רואה. What the fuck, מנסים לפוצץ לך את המבצר. אוקיי, אבל תראה, אני מגיע אליך תוך שנייה. אני מגיע אליך, טוב? אוי לא, הורגים אותי, אני נשרף. ליאון, בוא, ליאון. מה אתם רוצים? לא, פגעו בי. עוד פעם, לא, פגעו בי. הקבוצה האדומה פגעה בי. הקבוצה האדומה פגעה בי. נו, סמק, אין לי מספיק. הרגו אותי. אני על המבצר. אתה למטה, ראיתי. הבנתי איפה מנסים להרוג אותנו, מהמגדל האדום הזה. יש שם כמה מעצבנים. אוי לא. עוד פעם פגע בי המניאק הזה. אמיר, אני מנסה לפגוע בו. אני מקווה שהוא לא יהרוג אותי. אוי לא! זבל. אמיר, אני חייב להשתגע, חכה. אוי, למזלי הצלחתי, זה לקח לי הרבה אנרגיה. אני לא מפוצץ, יש שם יריב שמנסה לפגוע בנו. טוב, אני... בן זונה, אני מנסה... הופה. לא. פאק. אני לא מבין, איך אני נופל? לא. בוא נאמיר, קשה לי להגיע אליך. לא,
נבדל קמח שלי. פאק. איזה פרסונה, לא פוגע. אמיר, יש לי טקטיקה איך אני יכול לעוף. לא. אני עף. לא. יאללה, בוא נסיים את הסרטון. נסיים? נסיים. רק רגע, בוא נצא קודם כל מהרקע הזה. טוב, בוא נעשה עוד משחק. והפעם תהיה טירן שאתה רץ. מה? שאתה רץ ומתחתיך חצץ או חול נופלים, כדי שזה, בוא נשחק בזה. טוב. וככה אנחנו נסיים את הפרק שלנו, הוא יהיה טיפה ארוך. אמיר, איפה אתה? לא, אני אסיים את הסרטון עכשיו, ולא יהיה הספיק לעלות. טוב, אז תרשמו בבקשה תגובות, אני מקווה שנהנתם מהצפייה, אז להתראות חברים, ביי.